אנחנו קראנו לזה באושר ואושר ביחד או לחוד, וזאת באמת המטרה, וזה באמת הרעיון. בימים אלה כבר הרבה שנים, במדינת ישראל, אם רוצות להתחיל מריבה, צריך רק להגיד את המילים בחזקת הגיל הרך, וזהו, אפשר ללכת. מישהו צריך לבוא למקום, להגיד חזקת הגיל הרך וללכת, וכל השאר שריפה. הגיע הזמן, אני חושבת שיש פה הסכמה מקיר לקיר, מקצה לקצה, שבאמת הגיע הזמן להפסיק לריב ולהתחיל למצוא פתרון שיעשה צדק וטוב לכולם ולכולן. קודם כל לילדות ולילדים, שהם במעמד שיש להם, איך להגיד, הרבה פחות יכולת להשפיע על המצב, והם הראשונות והראשונים לסבול ממנו, וזאת אחריות של כולנו, גם של הורות והורים על הילדות והילדים הפרטיים שלהם, שאסור לשכוח את הדבר הזה, אבל גם של המדינה לתת את כל התנאים למקסימום ודאות ולמקסימום הסדרים שיובילו לכך שטובת הילדות והילדים תישמר. ובדרך צריך להגיד שאותי מעניינת גם טובת ההורות וההורים. אני חושבת שהטראומות שגם הורים יוצאים ממאבקי גירושים ומאבקי פרידה מכוערים, גם הן לא מבוטלות, והשפעתן על החברה בכלל וכמובן על החיים שלהם עצמם היא גם השפעה מרחיקת לכת. עכשיו אנחנו נשמע פה באמת מגוון דעות וגישות. אנחנו, אני כבר 3 שנים באמת עם הרבה מאלה שיושבות ויושבים פה מסביב לשולחן, עובדת על מתווה שינסה להביא את הפתרון. הפתרון לשיטתי חייב להיות משולב. המזונות והמשמורת הם הולכים יד ביד, אי אפשר להפריד את הפתרונות האלה, זה מאוד ברור. מצד שני צריך לזכור, זה לא מצד שני, זאת אומרת מראש הסיבה שהגענו לשריפה הנוראה הזאת היא העובדה שבמדינת ישראל אין לנו נישואים אזרחיים, יש רק נישואים דתיים, וכמו שאמר עורך דין יוסי מנדלסון, שאין חולק על כך שהוא, אין חולק ואין חולקת על כך שהוא אחד מגדולי המבינים במדינת ישראל בדיני משפחה, אמר השבוע בפגישה שלנו עם משרד המשפטים על חוק הסדר הידיינויות במשפחה שהעברנו בכנסת הקודמת, אמר שלהגיד, שהיום להגיד, שכל אדם שיגיד שהוא מבין באמת בדיני משפחה, זאת רשלנות מקצועית מצידו, או מצידה, כי אי אפשר להבין בישראל באמת בדיני המשפחה. אז מתוך הדבר הזה אנחנו בכל זאת צריכות וצריכים לעשות סדר ולהביא פתרון.